שלום, אני הולך להציג לכם תוכנית לימודים שפיתחנו במכון ויצמן, שמיועדת לתלמידים שלומדים פיזיקה וכימיה בתיכון. אני סטודנט של דוקטור עידית ירושלמי, שהיא חוקרת בעולם המדעים, ושל פרופסור שמואל שפרן, שהוא פיזיקאי, ואני מטפל בחומרים ובני שטח במכון ויצמן למדע. אז בהתחלה אני רוצה לדבר על למה בכלל לפתח תוכנית לימודים ולמי מיועדת. התוכנית הלימודים הזאת היא מיועדת לתלמידים שיהיו בעתיד הפרופסורים והמדענים וחתני פרסי הנובל של ישראל. אחת מהתלמידות האלה נמצאת כאן על המסך, קוראים לה הדס ענבר, היא תלמידה שלנו בתוכנית שאנחנו פיתחנו במכון ויצמן, פה רואים אותה עם פרופסור עדה יונת. והתלמידים האלה בעצם מחפשים מענה כבר בשלב התיכון, מחפשים איזשהו מענה שייתן, שהם יוכלו להתפתח אל מעבר לתוכנית הלימודים הקיימת. והם מגיעים, יש להם כל מיני אופציות, אנחנו נדבר עליהם, מגיעים אלינו, ואנחנו רוצים בעצם לטפח אותם בצורה ייחודית, אני חושב, ולהמחיש להם את מה שקורה היום במדע העכשווי, ולהכניס אותם יותר לעניין הזה. אז, סליחה, למה בעצם לפתח תוכנית לימודים? כמו שאמרתי, התוכנית, יש במעברת המדעים שתי מטרות, או להוראה בכלל יש שתי מטרות. אחד זה לתת איזושהי תשתית של מושגים בסיסיים, של הבנה של מה שצריך לעשות בתחום, ומצד שני אנחנו רוצים גם לעודד את התלמידים, להמשיך לעשות בתחום הזה, להיות lifelong learner, להיות מעורים במה שקורה, ובאמת המדע הוא מאוד מאוד חשוב להבין המון סוגיות אקטואליות שמטרידות אותנו, כמו סוגיות אקולוגיות ואחרות. והדבר הזה מלהיב, החתני פרסי נובל שיש לנו, דן שכטמן עם הגבישי, עם הקוואזי גבישים, ופרופסור עדה יונת עם הריבוזום, זה דברים שבאמת מלהיבים תלמידים לשמוע, זה סוג של הופעה, הצגה חדשה ומגניבה שתלמידים אוהבים לשמוע. ובעצם יש לנו מתח כזה, בתור מורה אני רוצה לתת להם את ההתלהבות הזאת, מצד שני אני צריך לתת להם את הבסיס, מכניקה ניוטונית בפיזיקה וכל מיני דברים אחרים, דלטון והטבלה המחזורית בכימיה, שהם קצת יותר מיושנים ולא נראים כל כך מעניינים לתלמידים האלה. ובעצם הדרך, יש כמה דרכים לשלב את הדברים האלה, אבל אפשר לומר שהדרך הנפוצה ביותר היא לעשות לזה פופולריזציה. הדרך הפחות נפוצה היא לקחת תלמידים באמת מצטיינים ולהאיץ אותם לקורסים אוניברסיטאיים, אבל גם זה לא תמיד נותן להם מענה, כי הקורסים האוניברסיטאיים גם הם מאוד היררכיים. ובעצם אנחנו רוצים למצוא איזשהו משהו באמצע. מצד אחד אנחנו לא רוצים הרצאה פופולרית, לא רוצים שהם יבואו לאיזה כמה דקות, ישמעו, ואחר כך יהיה להם קשה אפילו להגיד מה היה באותה הרצאה. אנחנו רוצים ללמוד נושא עכשווי במדע באופן מעמיק, וגם להראות את תשתית המדע, איך היא מתיישמת, איך היא מתבטאת באותו נושא מדעי חדש ועכשווי ועדכני. אז יש לנו כל מיני נושאים שאפשר להציג בתיכון. אנחנו בחרנו את הנושא של חומר רך. יש לי פה איזה מין כדור כזה, אם אני אזרוק אותו הוא יקפוץ אליי בחזרה. זה נראה כמו כדור גומי, אבל אם אני אניח אותו כאן כמה דקות, אתם תראו שהצורה שלו מתחילה להשתנות. זה נקרא סיליפטי. הצורה שלו מתחילה להשתנות והוא ינזל. הוא ינזל באיזשהו שלב למטה. זה חומר רך. חומר רך הוא מצד אחד מוצק, הוא קופץ, הוא אלסטי, זה תכונות של מוצק. אם אני מפעיל עליו כוח, הוא יכול להגיב לכוח, הוא יכול להישבר, אבל הוא יכול גם להיות אלסטי. ומצד שני הוא נוזל, הוא ננזל בסוף, זה ייקח קצת זמן כי זה באמת נוזל מאוד מאוד צמיג. הסיליפטי הזה עשוי מפולימר, ופולימרים הם בעצם התשתית או חומרי
בסיס של רוב החומרים הרכים, וחומר רך מאוד מאוד ידוע שלכולכם יש אותו כרגע, זה התא. תא הוא חומר רך, הוא לא נוזל, הוא לא מוצק, הוא מתנהג כך וכך, לפעמים כשמפעילים לחץ על התאים אז הם מגיבים באופן אלסטי, הם יכולים גם לזרום, ולכן הנושא הזה הוא בוודאי לא משהו שיש למעט בחשיבותו, והוא לא משהו איזוטרי שקשור לכל מיני צעצועים, אלא הוא נמצא באמת בחזית המדע. עכשיו, מה שאנחנו עושים ומה שבעצם התחום הזה, שהוא תחום יחסית חדש, ייסד, זה איזושהי גישה יותר פיזיקלית להבנת הדברים האלה. פה יש לנו תמונה של כתם נפט שצריך לנקות אותו. כתם נפט זה בעיה אקולוגית קשה, זה יכול להגיע לחוף ולהרוס את כל הדגה ואת כל החיות שקשורות לכל האקוסיסטם שנמצא שם, ואנחנו רוצים בעצם לנקות אותו. עכשיו, איך אני מנקה שמן או חומר שמנוני? עם מה? בכביסה. עם סבון, נכון? אז סבון הוא חומר פעיל שטח, וגם הוא חומר רך. זאת אומרת, הוא גם חומר שאם אנחנו ניקח אותו בכמות מאוד מאוד, מאוד גדולה, אז הוא יהיה חומר צמיג עם תכונות מאוד ייחודיות. ובעצם זה איזשהו עוד מאפיין. חוץ מהמאפיין הזה שדיברתי עליו, זה מאפיין אחר של החומרים הרכים, זה שיש להם איזושהי נטייה לסדר, להתארגנות. סבון מתארגן בעצם בפני השטח, אם יש לנו פה איזשהו ממשק בין האזור של הנפט לבין האזור של המים, אז הסבון הזה יתארגן לנו בממשק הזה ויוריד את מתח הפנים, זה איזושהי תכונה פיזיקאית של הדבר הזה, ובעצם יעזור לנו לערבב אותם. עכשיו, יש פה שאלות אחרות, כי סבון יכול להיות גם רעיל, ואז אם הדגים יאכלו את הסבון הזה שמקיף את כתמי הנפט הקטנטנים, הם יכולים להינזק מזה, אז הסוגיה הזאת היא סוגיה יותר סבוכה, ולכן לא תמיד מנקים כתמי נפט בסבון, אבל זה נושא לדיבור אחר. עכשיו אני רוצה לספר לתלמידים על כל הדברים האלה, ועוד למדל את זה בצורה פיזיקלית. כפיזיקאי אני צריך ללכת לחוקי היסוד של הפיזיקה. איך אני עושה את זה? ועוד בצרה שתלמידי תיכון יכולים להבין. אז אני בונה מודל, זה לא רק תלמידי תיכון מבינים את זה ככה, אלא גם הפיזיקאים, להם יש אולי מודלים קצת יותר סבוכים. אבל המודל הוא מודל פשוט, הנה נפט ירוק, הנה, איך זה קרה? אסור לגעת, אוקיי? הנה נפט והנה מים, יש ביניהם איזשהו ממשק, ככה זה נראה במבט מיקרוסקופי, ועכשיו אני יכול ליישם על החלקיקים האלה כל מיני חוקים של פיזיקה, אינטראקציות, איזה אינטראקציות יש בחלקיק ירוק לחלקיק כחול, אנטרופיה שנדבר עליה גם, כמה הם רוצים להתערבב זה בזה ולמה הם לא עושים את זה או כן עושים את זה. אז זה הכל שייך לתחום של הפיזיקה שנקרא תרמודינמיקה, שעוסקת במערכות מרובות חלקיקים. אוקיי, אז זה פחות או יותר מה שליבת התוכן של התוכנית. אז בעצם, אם אני אסכם את זה בקצרה, אז יש לנו בעצם שלושה דברים שהובילו אותנו דווקא לבחירה בנושא הזה. קודם כל, זה שיש פה אפשרות לפישוט של, של המערכות ולהגיע למתמטיקה של תלמידי תיכון. פיזיקה, רוב הפיזיקה היא לא נגישה לתלמידי תיכון בגלל מתמטיקה הגבוהה שכרוכה בה. דבר שני, יש בקורס הזה הרבה טיפול בנושא יסוד, כפי שתראו עוד מעט, וגם היא תחום מדע עכשווי, יש פה המון עשייה בתחום של תרופות חכמות וכבישים נוזליים שאנחנו מכירים מהמסכים. הכל שייך לתחום הזה שבין מוצק לנוזל, עם איזשהו סדר מסוים שיש לחלקיקים ותכונות של זרימה מסוימות. עכשיו, אז אלה הסיבות, והקהל היעד שאנחנו רוצים הוא תלמידי תיכון. אנחנו לא עשינו סינון לתלמידי תיכון, חוץ מזה שהם צריכים להיות בפיזיקה וכימיה ולהיות באיזושהי רמה מינימלית של מתמטיקה, וגם זה יכול להיות שאלה אם אנחנו צריכים לעשות את הסינון המאוד גס הזה,
התוכנית מתבצעת במכון דוידסון, שזה צמוד למכון ויצמן, מין מרכז מדעי כזה של, של, של הוראה, שמיועד לחינוך, והתלמידים האלה מקבלים שתי יחידות מתוך אותם החמש יחידות, במקום הבחינה בבית הספר, הם עושים איזשהו פרויקט ניסוי ומקבלים על זה הערכה ממנו. ומבוחן חיצוני של משרד החינוך שבא לראות את העבודות שלהם. אז לפתח תוכנית לימודים, זה לא עניין של מה בכך. צריך לחשוב קודם כל על מה המטרות שלי. אז אני מתחיל עם, עם המטרות של, אני רוצה לתת להם בסיס, ומטרה אחת, אני רוצה שהם ידעו לעשות מידול תיאורטי. אני רוצה שהם יבינו את העבודה של הפיזיקאי שמסתכל על מערכת ומפשט אותה ומתמקד בדברים החשובים לו. לא רק פיזיקאי, אבל זה כמובן מטרה מאוד מרכזית בתוכנית. חוץ מזה, אנחנו רוצים לנסח בעצם מה אנחנו מצפים מהתלמידים, כי אנחנו לא מצפים מהם שיפתרו בעיות ברמה של סטודנטים לתואר שני שלומדים את הקורס הזה בדרך כלל, אבל אז באיזשהו מקום מצאנו איזושהי מטרת ביניים מבחינת היכולת של מה שהם מסוגלים, וזה הבנייה מחדש של מה שמוצג להם בכיתה, לא להקיא, אלא איזושהי הבנייה מחדש בכל מיני בעיות יותר קונספטואליות. והמטרה היותר סבוכה והיותר קשה זה שהם אנחנו מצפים מהם בסופו של דבר לעשות מחקר, פרויקט, ולבנות מודל תיאורטי על פי הספרות לתופעה שהם חקרו. זה לא, זה דבר שלתלמידים אין שום רקע בו. גם להדס שראיתם בשקף הראשון שהיא תלמידה עם דרייב אדיר, שהולכת ועושה עבודת גמר, היא לא יודעת לכתוב עבודה או לנסח טיעון תיאורטי כמותי. זה לא משהו שעושים, התיכון בכלל לא מכשיר לזה, וגם האוניברסיטה לצערי בתואר ראשון לא עושה עבודה טובה. אז סתם דוגמה לשני פרויקטים שנעשו. אחד זה איזושהי מורפולוגיה של פולימרים שמונחים על פני שטח, הדבר השני זה השפעה של מתח חשמלי על זווית הרטבה של מים, זאת טיפה של מים, וטיפות של מים מרטיבות או לא מרטיבות משטחים, כתלות בכל מיני תכונות של האינטראקציה בין המים למשטח, ומתח חשמלי שמוסיפים פה באיזה אלקטרוד יכול לשנות את צורת הטיפה, יש לזה גם כמה יישומים, וזה דוגמה לפרויקטים שאנחנו עושים, שהתלמידים עושים, בהנחייתנו. אנחנו ניסינו, אנחנו יודעים שזה נושא מאוד מאתגר, לא כל התלמידים שלנו הם תלמידים מחוננים, וגם התלמידים המחוננים זה קשה, ולכן אנחנו בחרנו בגישה ספירלית שקצת עוזרת לתלמידים להיכנס באופן הדרגתי לעניינים. אנחנו עשינו מפות מושגים שמחצינות את ה... את המבנה המידול הזה שאנחנו מדברים עליו, שהם לא יצטרכו כל פעם לחשוב מה אני צריך לעשות עכשיו, אלא שיהיה איזשהו אלגוריתם או קונספט שינחה אותם. ובחינת המשימות, כמו שאמרתי, אנחנו התרכזנו בבעיות קונספטואליות יותר, לא פתרון בעיות עם הרבה מתמטיקה, ובבעיות הסמיוטקיות, שזה קריאה של מאמר ולנסות למצות ממנו את הטיעון המדעי שמופיע בו ולנסח אותו מחדש בשפה של התלמיד. הדברים, החלק ממימוש התוכנית הופיע במאמר שכתבנו באמריקן ג'ורנל אוף פיזיקס. עכשיו שאלת המחקר. תוכנית כזאת שאפתנית, אנחנו צריכים לבדוק אם בכלל מה קורה שם לתלמידים. קודם כל, איך משפיעה המורכבות הזאת של המערכות שאנחנו מלמדים את התלמידים על הבנת עקרונות היסוד? למה לי ללכת רחוק? אני יכול ללמד את עקרונות היסוד בהקשר מאוד מאוד פשוט של גז. זה מה שעושים ברוב המקרים, גז אידיאלי מה שנקרא, אין אינטראקציות, אין סיבוך, לגז אין צורה, הוא כדור. למה אני צריך ללכת למערכת יותר מורכבת?
הדבר השני זה כיצד הם התמודדו עם המשימה הזאת של ניסוח מחדש של טיעון תיאורטי, לזה אני לא חושב שאני אגיע היום, אז זה נשאיר אם אתם רוצים בשאלות. עשינו שלושה סבבי הפעלה עם תלמידים, הרעיון הוא מחקר ייצור, כל פעם אנחנו קצת משנים את החומרים כדי לענות על הצרכים של התלמידים. אני אתמקד עכשיו בסבב השלישי שהוא מסיים השנה, והמורים זה אני ודוקטור שלי לבנה. האיסוף הנתונים באמצעות שאלונים של בעיות קונספטואליות וצילומי וידאו של דיונים בכיתה, והניתוח הנתונים הוא בעיקרו איכותני. אז כיצד משפיעה המורכבות על הבנת הבסיס? כך כמה עקרונות מרכזיים, אני מניח שהם מוכרים לחלקכם או לכולכם. אנרגיה פנימית זה סכום האנרגיות שיש באיזה חתיכת חומר מסוימת, גם בחתיכה הזאת, שלא עוזרת יותר מדי מצשומה, אבל היא ארורה. אנטרופיה זה מידת הסדר, וחוק שימור האנרגיה, שאנחנו מכירים, והחוק השני של התרמודינמיקה, זה שהאנטרופיה של היקום גדלה בכל תהליך ספונטני. איך אנחנו רוצים להעלות, להציף את כל הרעיונות האלה ביחד? בבעיה קונספטואלית, אנחנו רוצים לשאול אותם על תהליכים שבהם נראה שיש סתירה עם החוק השני של התרמודינמיקה. למשל, אני לוקח מים, מערכת מאוד מבולגנת, ושמת במקפיא והיא הופכת לקרח. אז איך אפשר להסביר את זה? זה נראה שהאנטרופיה קטנה בתהליך הזה. אז באמת האנטרופיה של המים קטנה, אבל האנטרופיה של החדר גדלה, כי המקרר שואב חום מתוך התא, קירור, החוצה. ולכן סך הכל האנטרופיה של היקום גדלה, וזו בעצם הסתירה שהם היו צריכים לפתור במערכת קצת יותר מורכבת. הנה השאלות שנתנו, זה שאלות איזומורפיות, נתנו אותן בשלושה שלבים, בהתחלה, באמצע, בסוף. זה אחרי, השלב הראשון, סליחה, אני כל פעם לא מגיד את זה. השלב הראשון הוא לפני ההוראה של המושגים, השלב השני הוא מיד אחרי הוראת המושגים, אבל לפני המערכות המורכבות, והשלב השלישי הוא אחרי המערכות המורכבות. ניתוח הנתונים נעשה, מה שנקרא, bottom up וtop down, לפי הגישה של מיקי צ'י. קודם כל אנחנו מסתכלים על פתרון לגיטימי, רואים את ההתאמה של התלמידים לפתרון לגיטימי של מומחה לאותה בעיה, ואחר כך אנחנו גם מסתכלים על הרעיונות שהם הציפו. אז זה סתם, הראיתי פה את דרך הפתרון, אבל זה, אני לא הולך להתעמק בזה כרגע. בחרנו שני case studies, שני תלמידים, ראובן ושימון. אחד הוא תלמיד כימיה, הוא ברמה מתמטית קצת פחות נמוכה, ושימון זה כמעט הסוף, גם קידם את השקף. מה אנחנו רואים פה? מהשלב הראשון, אתם לא צריכים לקרוא מה שכתוב, אני רק תסתכלו על הצבעים. צבע אדום אומר פרשנות מוטעה של מושג, צבע כחול אומר פרשנות טובה. אז ראובן ושימון, אני אסביר לכם, שימון קצת יותר חזק מתמטית, הוא מרקע פיזיקה, וראובן קצת פחות חזק מתמטית, הוא מרקע כימיה. אנחנו רואים מה קורה לשימון, הכל מכחיל אצלו, ואצל ראובן זה נראה שזה משתפר ובסוף זה נהיה יותר אדום. אלה שני מסלולי התפתחות אפשריים, והם מייצגים כמה טרנדים בתוך הקבוצה כולה, שבעצם מההתחלה לשימון יש טיפה בסיס יותר חזק, לראובן, מאשר לראובן, אחר כך, אחרי לימידת המושגים, המצב שלהם זהה, אבל הבסיס ישפיע כשאנחנו נכנסים למערכות היותר מורכבות, אז ראובן מתחיל להחליף בין מושגים חדשים שהוא למד, ומתבלבל, ושמעון מיישב את כל, עושה קואורדינציה של כל המושגים ומיישב את העניין לסביעות רצוננו ורצונו. אז ההשלכות של זה להוראה הם שתיים. אחד, זה באמת צריך להרחיב את ההוראה של מושגי היסוד, אנחנו עושים את זה מאוד בזריזות, כי אין לנו הרבה זמן. ושאלה אם לסנן תלמידים לתוכנית כזאת, שאלה אחרת, אנחנו מאוד שמחים שראובן היה איתנו תלמיד מאוד יקר ומאוד מתעניין, היה לו הרבה יותר קשה. זהו, אז עד כאן אני, ותודה על ההקשבה. לא קל עכשיו לשאול. כן.
אתה בכנס בינלאומי שעוסק בהוראת המדעים, ואתה צריך להסביר למוסד שיש להם נגיד גישה שכבר קיימת המון זמן בהוראת המדעים, מה מיוחד בגישה שלך ולמה היא יוצאת אותך? מה תגיד? אני אגיד להם שיש, הגישה שלי נועדה לטפח באמת את התלמידים שרוצים לדעת יותר, ואני חושב ש, ותוך זה שאני גם מלמד אותם את מושגי היסוד, אני לא רק קופץ איתם לאיזה רמה של אקדמית מניפקת, אני רוצה גם ללמד אותם בסיס וגם ללמד אותם מדע עכשווי. אני נותן, אני חושב, מענה לשתי המטרות האלה. אחת, המטרה של לעורר בהם איזושהי זיקה למדע. דבר שני, פחות התמקדתי בזה כאן, אבל הנושא של פרויקט החקר אל מול למידה לרגילה בכיתה עם מבחנים הוא שאלה שצריך לשאול את עצמו כל בן אדם במערכת החינוך, בגלל שהחוויה היא מדהימה לתלמידים. זה לא, התלמידים אומרים את זה, שחוויית ההבנה של מערכת, שאתה חוקר אותה בצורה יסודית במשך שנה, היא חוויה לגמרי אחרת מלפתור המון בעיות בפיזיקה או בכימיה, כמו שאתה נדרש לעשות ב... אז יש פה בעצם שני היבטים, אחד זה להראות משהו עכשווי, תוך עקרונות יסוד, דבר שני זה באמת הנושא של חוויה אישית ואינפוט אישי שיש לתלמיד בעבודה. כן. יש לי שאלה עקרונית, כאדם שמאמין בחינוך לכל, ושהחינוך צריך להיות פתוח ונגיש לכל, ההתרשמות שלי ששמעתי אותך, שהתוכנית שלך נועדה בקבוצה מסוימת של תלמידים, תרשה לי להשתמש במונח של תלמידים אריסטוקרטית מבחינה מחשבתית, אוקיי? אני כהורה לילד שהוא לא משוייך לקבוצה השנייה, אבל הוא רוצה ללמוד את המדע. מה אתה יכול להרגיע אותי בדיוק הזה? שאלה טובה. אני ללא ספק מכוון לקבוצה, בוא נגיד, ה-10% העליונים. אני לא יודע אם נקרא לזה אריסטוקרטי, כי התלמידים אצלנו לא מגיעים מרקעים סוציו-אקונומיים חזקים כולם. אריסטוקרטי מבחינה מחשבתית ולא מבחינת סוציו-אקונומיים. כן, אני מבין את זה. אז לתלמידים שפחות מעניין אותם המדע, ואני חושב שא' הם לא יבחרו במדע, אם נתחיל בזה. לגבי תלמידים יותר חלשים, אני מקווה שתוכנית הלימודים הסטנדרטית, זאת אומרת, אני לימדתי הרבה שנים בבית הספר, היא נותנת מענה בסיסי למה שתלמיד רוצה לדעת. אני יותר מדבר על התלמידים שרוצים לדעת יותר, ושמה שקורה בבית הספר לא מספק אותם. אז אם יש ילד שרוצה לדעת יותר, סימן שמה שקורה בבית הספר לא מספק אותו, ולכן אני כן מכליל אותו בקבוצה שלי, גם אם אני לא יודע מה זה אומר אריסטוקרטי, אני... צריכה להיות לו איזושהי יכולת מינימלית בכלל בשביל לחשוב שזה מעניין אותו. אז אני לא כל כך יודע איך לענות על השאלה הזאת, אבל אני כן רוצה שיהיה ברור שלא מדובר פה על תוכנית לקהל הרחב. כן. השאלה שלי היא לדבר באקדמיה. התוכנית מערכת החילה מדברת על הקומבינציה של פיזיקה, אבל בסוף הם מגישים פרויקט שזה או כימיה או פיזיקה. זה לא נוגע בפעם הרציונל של התוכנית. לא. תלמידים יכולים לעשות פרויקט משותף, זה בדיוק מה שמראה שהתחום הזה הוא אינטרדיסציפלינרי. הם יכולים לעשות פרויקט משותף לבוחן מפיזיקה, זה בכלל לא ייראה כמו פיזיקה. התלמידים בודקים התנפחות של פולימר של חיתולים. זה לא נשמע כמו פיזיקה, אבל זה המון פיזיקה. ומי בוחן? מי שמעריך אותם, טוב, אנחנו נותנים את המגן, אבל את הערכה החיצונית נותן בוחן של משרד החינוך, זה בדרך כלל מורה מאוד מאוד ותיק, או מפיזיקה אם זה לפיזיקה, או מכימיה אם זה לכימיה. אתה הזכרת שאתה מלמד בבית ספר חסרונות או אתגרים של היותך גם מתכנן, גם מורה, גם חוקר, גם מעריך. מה אתה עושה כדי למזער את החסרונות האלה? אני מאוד ביקורתי כלפי עצמי.
מה עוד אני יכול לעשות? זה action research, זה משהו שקיים בספרות, שאנשים חוקרים את מה שהם עושים, ויודעים שיש איזשהו הטעיה, איזושהי הטעיה. אבל לכן נגיד, אני לא עשיתי רעיונות בכלל, אני לא רוצה להיות מעורב בשאלה, אני רק נותן את השאלה ובורח מהכיתה בעצם. כמובן שיש דיון בכיתה שאני מנחה, אז אני קצת מוביל אותו לכיוון שאני רוצה, אבל בסופו של דבר, תשובות של תלמידים מדברות בפני עצמן, אני חושב. נכון שיש, אתה יכול לפרש, אפשר לעשות פרשנות, אבל ברגע שאתה כבר רוצה לפרסם משהו, אז יש מספיק אנשים שבודקים את אותם תשובות שאתה צריך להראות בתוך המאמר ויכולים לקבל או לא לקבל את הפרשנות שלך. זו שאלה מאוד טובה, אני לא יודע איך לפתור אותה. האם יש לך עין חיצונית שבודקת גם כן? לא, ברור שאנחנו עושים את הניתוח האיכותני בקבוצה שבה יש גם את שני המנחים וגם את המורה השנייה. אז בואו נשים שנייה את המורה השנייה בצד, כי היא גם נמצאת בכיתה, אבל שני המנחים לא נמצאים בכיתה, יש להם איזושהי עין יותר אובייקטיבית, אני לא יודע איך לקרוא לזה. רק ירד לדוגמה של המים והמקפיא, ההסבר לדוגמה בעייתי, כי זה לא תהליך ספונטני בכלל, אתה משקיע הרבה אנרגיה כדי לייצר שם סדר. במובן הזה, זה ההסבר הראשון, לפני שהאנטרופיה בסביבה גדלת. זה סיפור אחר. אבל קודם כל הרעיון של פישוט מערכות מורכבות הוא רעיון מקסים. הייתי בוועדה שדוקטורט מאותו מקום לפני שבוע. כל הבעיה זה שאני לא כל כך הבנתי את הרציונל כיצד אתה עושה את זה. סוף מטר, דוגמה מצוינת, יש שם כמה רמות של מערכת שעובדות במקביל. איך אתה מסביר לילד שסוף מטר, כל מערכת מורכבת אחרת, בניגוד לחלקיקים שמסתובבים פה בחדר, עובדים ביחד כדי לייצר תופעה? איך אתה מסביר להם רמות שונות של יחידות ניתוח? בייצון עשה את זה באנתרופולוגיה, אנשים שעוסקים בטיפול משפחתי, מסבירים כל הזמן שהמשפחה יחידת ניתוח שונה מאינדיבידואל כפול, וכלכלה עושים את זה. איך אתה לוקח ילד ואומר לו, שמע, יש מערכת שעובדת על כמה רמות במקביל, וזה מה שמאפיין אותה, ממה מיקרוסקופית, מזוסקופית, וכך. זה בדיוק אחרת של המודלינג, שלא הגעתי אליו, הוא גם באמת לא מנותח עדיין, בגלל שזה בעצם השלב הבא. הרעיון של מידול, של בעיה, הוא בעצם שאנחנו עושים פישוט שלה. זה הדבר אחר, אז עכשיו, הפישוט נעשה תוך איזושהי התמקדות בגורם שנראה לך מרכזי. עכשיו, אם הגורם הוא מיקרוסקופי, אתה תחליט לפשט את, נגיד, צורת החלקיק, וכבישים נוזלים הם חלקיקים מוערכים. אז הגורם הוא מיקרוסקופי, ואתה תפשט לפי הגורם המיקרוסקופי. אם הגורם הוא מזוסקופי, זאת אומרת, רמת ביניים בין המיקרו והמקרו, אז אתה תפשט את המערכת ותסתכל רק על גושים מזוסקופיים. אבל מאוד חשוב אצלנו בתוכנית, באמת, השיקול במידול. זה דבר שהוא שקוף לחלוטין בדרך כלל בהוראת הפיזיקה, כשם תמיד זה גוף שהוא נקודה אחת, ואין כמעט את השיקול הזה. אז זה נושא למחקר הבא, והוא באמת נושא מאוד מאוד מרכזי וסבוך. כן. מותר לשאול באנגלית? כן. Are we alone have a long, sad history, brilliant curricula that were developed and evaluated, but turn out not to be teachable by any human being except those who created the curriculum. So I would ask you, if you were given a couple of years to design and try out a way of training teachers to teach this, do you think you could do it? Okay. זה נקרא הרמה להנחתה. כי אנחנו עכשיו מלמדים קורס, יש תוכנית במכון ויצמן שקוראים לה תוכנית קיסריה, אתם מכירים את זה, זה הכשרת מורים לתואר שני, ואנחנו מלמדים עכשיו קבוצה של מורי כימיה את הקורס הזה. עכשיו, קודם זה צריך ללמד את הבסיס, אחרי זה צריך ליישם את זה להוראה, צריך לחשוב איך לוקחים את זה באמת לשלב הבא. צריך להיות מומחה לא קטן, זאת אומרת, אני הייתי צריך ללמוד את הדברים תוך כדי, היום אני מרגיש שאני מבין, בהתחלה כשלימדתי, אני לא חושב שהבנתי את כל מה שקורה פה, אבל אנחנו מתחילים, התחלנו עם הרעיון הזה, יש עוד רעיונות אחרים, יש קורסים אחרים,
חומר רך הבעיה שלו זה שהוא לא buzzword כמו ננוטכנולוגיה. With courses like the Kazaria course, are you using design experiments to study them? כן, כן, קצת. חלק מהמחקר שאני עושה, ואני קצת עושה השוואה עם המורים, אבל פשוט הרעיון של להעביר את זה באמת את הידע לעוד אנשים, שם הוא... תודה רבה.